תראה, בהתייחס לביקור, לסיור האלים שקיים אחמד טיבי ביחד עם חבריו לרשימה הערבית המשותפת בחברון, אני רוצה לציין שני דברים מרכזיים. ראשית, חבר הכנסת אחמד טיבי היה אלים כלפי חייל צהל. אני מצפה משר הביטחון ומראש הממשלה שלא ישתקו על כבודו של חייל צהל ושיגישו תלונה פלילית. הם, החייל לא צריך להגיש, הם, מי ששלחו את החייל לעמוד שם, יגישו תלונה פלילית נגד אחמד טיבי על זה שהוא פעל באלימות כלפי חייל צהל. זה נקודה ראשונה. נקודה שנייה, מי שהתלווה לחברי הכנסת של הרשימה הערבית המשותפת בסיור שלהם בחברון, זה ראש העיר של חברון. ראש העיר של חברון הוא רוצח מורשע. הוא רצח במו ידיו שישה יהודים בפתח בית הדסה בשנת 1980. הוא נתפס, הוא הורשע. הוא ישב בכלא שנתיים בלבד ושוחרר בעסקת ג'יבריל. כשהוא נבחר לראשות עיריית חברון, הוא נבחר על גבי זה שהוא התפאר ברצח הזה שהוא ביצע. הוא עד היום לא ביקש סליחה, משום שהוא מתפאר ברצח הזה. עכשיו, כשאנחנו רואים את חברי הרשימה המשותפת, הולכים ביחד עם הרוצח הזה, ברחובות חברון, מחבקים אותו, עוזרים לו, מהללים אותו. אני שואלת שאלה פשוטה את יושבת ראש הקואליציה, חברת הכנסת עידית סילמן. עם האנשים האלה את הולכת לשתף פעולה בעברת התקציב? מה את מופתעת? אנחנו מדברים על מי שהיה עוזרו של ערפאת. למה את כל זאת מופתעת? אני לא מופתעת כלום, אבל אנחנו לא מדברים על משהו שקרה בעבר, אנחנו מדברים על משהו שקרה אתמול בבוקר. אתמול בבוקר, אני מבקשת מעידית סילמן, תסתכלי במראה ותשאלי את עצמך אם את הולכת לאשר תקציב ביחד עם תומכי הטרור האלה.